Salmo 91, recitado em hebraico e transliterado para português. Perceba a beleza que está na sonoridade do salmo em hebraico. Yoshev beseter elyon, betzel shaddai itlonan. Omar laAdonai, מחסי ומצודתי, אלוהי אבטח בו, כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר הבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תכסה צינה, וסוחרה אמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים, יפול מצדך 1000, ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה, כי אתה, אדוני, מחסי עליון, שמת מעונך, לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באוהליך, כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין, כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי. יקראני ואענהו, עמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי.